מה המצב בני אנוש? היום ציירתי כל היום. יצאתי לעשות קצת פניות פה בתחנת דלק. פה שולחנות כאלה. אני אוהב לשבת פה. נותן לי הרגשה של טיול. תודה. תנועה. זו מאוד מיוחד תחנה בלת. אלף פעם עבדתי בתחנה בלת. אבל אנשים באים ממקום ונוסעים למקום אחר. באים בדרך כלל למלא דלת. ואני יודעת שיוכלו להמשיך לנסוע. אלה שהם רוצים. באופן סיפורי, או משוררי, או פילוסופי, תחנת דלק נראית לי תמיד כמו איזה מקום של מעבר. הטנק ריק. צריך למלא אותו. הטנק שנגמר. מה אם נענו לקחת את בני האדם האלה, עשו בו? הטנק שהתמלא, לאן ניקח אותם קדימה? יש כל מיני אנשים. שתה לי עם הילדים מאחורה. יש את הצעירים. בדרך לאל שהיא... על הכופר יש את אלה שחזרו מחוץ לעיר, יש את אלה שנוסעים אל מחוץ לעיר. מקום הרבה סיפורים. יש את זה שמתדלק, זאת שמתדלקת. כשאתה מדבר איתם דרך החלון הקטן. הוא אומר להם עליה. הוא אומר להם, בכמה אתה רוצה למלא? וכאילו לרגע אחד, אנשים בסיטואציה של איזה 10 דקות, 15 דקות, ואז הם ממשיכים לחיים שלהם. וזה מה שקורה כל היום בתחנת דלק. אנשים יוצאים בתחנה, עושים לשירותים, הולכים לאכול אולי, מחממים את האוטו, יש ריח של דלק. שרח של טיולים, של סיפורים. עוד גם שעות, עוד בלילה, שקר מאוד, בבוקר מוקדם שקר מאוד, לפני שאנשים חוזרים הביתה, אנשים יוצאים מהבית, באמצע היום, לפעמים יש לחץ, לפעמים ריק. תחנת דלק זה מקום שתמיד אפשר. אפשר לראות מלא דברים. יש מלא מלא סאונדים. עכשיו שנתי שעושה את זה. תתרחק. צפצופים שקטים כאלה. מנועים דלוקים, מנועים קבועים. מנועים של דיזל. מנועים של בנזין. יש איזו תכונה. זהו. זה הסיפור הקטן שלי על תחנות הדלק.
Oh yeah. It's me, ג'ומביאל. מחזיר את השידור לעמדת השיגור. חודש טוב.